קרה, ברוך הבא לתחנה הזאת, ובסרטון הזה אני הולך לדבר איתך על כמה זה חשוב להבין באיזה חושים הלקוח שלך משתמש כדי למכור להם, אוקיי? לכל לקוח יש חושים שהם יותר מפותחים מחושים אחרים שלו, וכאשר אנחנו לא משתמשים בחושים האלו ומנצלים אותם לטובתנו כדי למכור את השירות או המוצר שלנו, אנחנו משאירים המון כסף על הרצפה. התיאוריה הזאת, שהיא למעשה גם הוכחה כי עובדת הרבה פעמים, מגיעה מעולם ה-NLP, שזה תכנות עצבי לשוני, ואנחנו עוד רגע ניכנס לפה לזה. ואם בפעם הראשונה הגעת לתחנה הזאת, שמי הראל פיליבה, אני יועץ עסקי שאני עוזר להגיע לבעלי עסקים שהם בעיקר מאמנים, יועצים ונותני שירות, להכנסה של 30,000 שקל כל חודש יציב. ואם אתה רוצה ללמוד עוד על קופי רייטינג, על מחירות, על שיווק, ובעצם תכלס, איך להצליח בתור בעל עסק ב-2019, אז הגעת לתחנה הנכונה, תשקול להירשם מתחת לסרטון הזה לתחנה, ובוא נצלול אל הסרטון. אז שלושת החושים, וזה תכלס תיאוריה מאוד מוכרת, אבל אני יודע שהרוב לא יודעים תכלס איך להטמיע אותה, שזה תכלס הבעיה. אבל בוא נעבור על התיאוריה בכל זאת. החוש הראשון הוא לקוחות שהם יותר ראייתיים, הם יותר משתמשים, הם יותר ויזואליים, ככה קוראים לזה. מה זה ויזואליים? זה אומר שאתה יודע, נגיד אתה רואה את כל הדברים האלו מאחוריי, אז אני יכול, נגיד אני רוצה למכור לך סיור למקום הזה, אז מה אני אעשה עם לקוח ויזואלי? אני אגיד, אתה רואה את הכנסייה הישנה הזאת? אתה תדמיין רגע בראש שלך את כל ה... שאתה כאילו ממש חזרת 20 שנה אחורה, 100 שנה אחורה בזמן לימי הביניים, ואתה בתוך הכנסייה ואתה הולך ואתה מרגיש כמו איזה אביר, אתה יודע, באיזשהו מנזר, וזה הרגשה מדהימה, כאילו זה לקוח אותך 100 שנה אחורה. רק תדמיין את זה, הולך בין העתיקות האלו ורואה את הכנסייה הזאת מול העיניים, וואו, איך זה ייקח אותך 100 שנה אחורה? תדמיין את זה רגע. אוקיי, אני מנסה כמה שיותר לגרום לו לראות את זה בדמיון שלו. זה מה שאומר לקוח ויזואלי. איך מזהים לקוחות ויזואליים? בדרך כלל שתדבר איתו בשיחה, הוא הרבה פעמים יגיד, אני רואה, אוקיי, אוקיי, אני מצליח לראות איך זה קורה, אוקיי, אני מצליח לדמיין את זה, אוקיי, אני יכול לראות איך זה קורה. הם משתמשו הרבה בשורש רעה בדרך כלל, וככה תדע שזה הסוג לקוח הזה. אז מהסוג לקוח הזה אנחנו רוצים גם להשתמש בו, תראה רמי, תסתכל, שים לב, אוקיי? כל דבר שמערב את החוש של הראייה, ואני ארצה לצייר לו כמה שיותר תמונות, כי זה מה שיעבוד עם הלקוח הזה הכי טוב. זה לא אומר שחושים אחרים אצלו לא עובדים, הם פשוט פחות דומיננטיים, ואנחנו רוצים לפנות את החוש הכי דומיננטי. זה אחד. לקוח שני זה לקוח אודיטורי, לקוח שמיעתי. הלקוחות האלו בדרך כלל הם יותר אנליטיים, הם לקוחות הרבה הרבה יותר אנליטיים, ואנחנו רוצים לדבר איתם על דברים יותר אנליטיים. עכשיו, תן לי לשאול אותך שאלה. אם אני אדבר עם לקוח אנליטי על התמונות, על הכנסייה הזאת שמאחוריי, על העתיקות, אתה חושב זה יחסית ישכנע אותו? אז זה לא הולך לשכנע את הלקוח הזה. אז עם הלקוח הזה, אם אני רוצה יותר לשכנע אותו, לדוגמה לקנות קורס שמסביר לו איך הוא הולך לעשות כסף, אז אני לא אגיד לו, תשמע, תדמיין שאתה ככה מטייל באיזה אי, אתה ככה פותח את המחשב בבית קפה, רואה מולך את הים. אני לא ארצה לדבר איתו במושגים האלו, אני ארצה לדבר איתו יותר אני ארצה לדבר איתו יותר במושגים של תראה, אתה תחשוב איך זה הולך לשנות לך את החיים. מעכשיו החיים שלך לא יהיו חיי הישרדות יותר, יהיה לך יותר כסף למשפחה שלך, יהיה לך יותר כסף לטייל איפה שאתה רוצה. אתם שמים לב שאני אומר לו עובדות ואני לא מתחיל לתאר לו איך העובדות האלו נראו? יהיה לך יותר כסף למה שאתה רוצה, יהיה לך כסף לאוטו החדש שלך, יהיה לך כסף לתת לילדים שלך. אני זורק לו עובדות אנליטיות קרות, אני לא אומר לו, וואי, תדמיין את הילד שלך רץ אליך. לא, אני פחות משתמש בשפה הוויזואלית עם לקוח כזה. אני אומר לו, תסתכל מה תקבל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כי הלקוחות האלו הם יותר משתכנעים מעובדות, מדברים קרים, מספרים. יהיה לך 20,000 בחשבון בנק בעובר ושב כל חודש, אוקיי? לעומת זאת ללקוח ויזואלי אומר, וואי, תדמיין שאתה קם בבוקר, נכנס לבנק ואתה רואה מול העיניים שלך 20,000 שקל, אוקיי? לקוח אנליטי זה פחות מעניין כל התמונות האלו, יש לי 20,000 שקל בחשבון, אני לא חייכס, אני מדבר איתו בעובדות קרות. זה לקוחות אנליטיים וככה צריך לדבר איתם. אז איך מזהים אותם? הם בדרך כלל יגידו לך, תשמע, תקשיב,
אני לא חושב ככה, חושב, לא רואה ולא מרגיש, אני לא חושב ככה. אוקיי, אלו לקוחות אנליטיים, הם יותר ידברו מהמוח, הם יותר ידברו מהחלק האנליטי שבהם, הם יותר ידברו בצורה מספרית. אני לא רואה איך מספרית זה קורה. אני לא מצליח להבין את המספרים מאחורי זה. אתה מכיר אנשים שאומרים את זה? זה בדרך כלל אנשים שהם יותר אנליטיים. אני לא מבין את המספרים מאחורי זה, אוקיי? אז האנשים האלו ידברו בעובדות, במספרים, בדברים קרים, פחות תמונות, פחות ציורים, יותר תשמע, תקשיב, חושב, וככה מזהים אותם, ואנחנו צריכים להגיב להם בהתאם, לדבר איתם בעובדות, במספרים, באנליטיקה, ככה הם מבינים הכי טוב. השלישי של לקוחות הוא לקוחות של רגש. אני כזה למעשה, הרבה יזמים גם כאלו. מה זה לקוחות של רגש? זה לקוחות שידברו יותר במושגים של אני לא מרגיש את זה, זה לא בדיוק שם. מושגים שהם יותר פנימיים, יותר מערבים רגש, לא מרגיש לי ככה, זה לא מרגיש לי נכון, זה לא מרגיש לי הרגע המתאים. זה לא זה, זה לא שם בשבילי. אוקיי? אני לא מרגיש את זה בפנים, אני לא מרגיש את זה בלב. הם ידברו הרבה במילה רגש, זה לא שם, זה לא מדויק לי. זה המשפטים שהלקוחות האלו בדרך כלל יגידו, וזה גם תכלס המשפטים שאני אומר בדרך כלל, שאני מחפש להחליט החלטות, אני מחפש אם זה מרגיש לי נכון יותר מהכל. שאני עכשיו, אני מטייל בעולם הרבה, ושאני בוחר את היעד הבא שלי, אז מה שאני, הכי חשוב לי, אני לא מסתכל עכשיו, אתם יודעים, עובדות על המקום, אני גם לא מסתכל איך המקום נראה יותר מדי, אני פשוט רואה בקטנה איך המקום נראה, רואה, אתם יודעים, שהמקום בטוח, ובאמת יהיה לי שם איך לעבוד גם, כי אני עובד תוך כדי, אבל תכלס מה שקובע אצלי את ההחלטה בסוף, זה לא שתי הדברים האלו שאמרתי, אני מסתכל על המקום ואני אומר, האם זה מרגיש לי נכון לנסוע לשם עכשיו? האם אני מרגיש שזו החלטה טובה בשבילי? האם המקום הזה מסתדר לי, זה מרגיש לי, זה מדויק לי? זה מה שגורם לי להחליט בסופו של דבר, וכל השאר זה פחות. זה פרטים משלימים והם לא יהיו הפקטור העיקרי בהחלטה. אז איך מדברים עם אנשים כמוני, אנשים של רגש? אומרים להם, אראל, נגיד, אתה רוצה למכור לי, לא יודע, קורס הנדן. אני רוצה שתרגיש רגע איך זה יהיה, אתה יודע, להיות בעל איזה 5 נכסים שמכניסים לך כל חודש 5,000 שקל. איזה הרגשה נהדרת זה תהיה בשבילך שאתה יודע שכל חודש נכנס לך מספיק כסף בשביל הדירה שלך, בשביל הילדים שלך, בשביל הטיולים שלך בעולם. איזה הרגשה מעולה זה יהיה. כמה טוב תרגיש תלך ברחוב ותהיה רגוע. אוקיי, אתם שמים לב, אני משתמש כמה שיותר במילים של רגש, תהיה רגוע, תהיה שלב, תהיה שמח. כמה שיותר מילים מרגשות, כמה שיותר מילים שקשורות לרגש, ככה יותר טוב עם לקוחות כאלו. אני לא אגיד לו תדמיין, כי תדמיין זה ויזואלי, ואני לא אגיד לו עובדות קרות, מספרים בחשבון הבנק, או פשוט לזרוק עליו עובדות. אני אגיד לו, וואו, אראל, איזה מדהים זה יהיה, שתסתכל לילד שלך בעיניים, ואתה תרגיש שהוא כל כך, שהוא כל כך שמח, שהוא כל כך מרוצה, שהוא יודע שיש לו כל מה שהוא צריך ממך. זה לא יגרום לך להיות, להרגיש מאושר בתור אבא, אוקיי? אתם שמים לב כמה אני משתמש במילים רגש, מאושר, שמח, אוקיי? אז הפוקוס פה עם לקוחות כאלו זה להשתמש במילים של רגש, וזה הסוד למכור להם. אז זהו, זה 3 סוגי הלקוחות שאני מדבר איתכם עליהם, ואני די בטוח שגם אם הכרתם את התיאוריה הזאת, אתם עכשיו קצת זה עוד יותר יתחדד לכם, ואתם תתחילו ככה יותר לשים לב לסוגי הלקוחות האלו בשיחות שלכם, וגם אותו דבר, זה בכלל לא משנה אם אתם עושים שיחות מחירה או לא, גם אם אתם קופירייטרים ואתם לא משתמשים בזה בכתיבה שלכם, אתם פריירים. זאת אומרת, למשל, לא יודע, יש לכם קמפיין שיווקי שנמשך 30 יום והוא כולל אימיילים. אז יום אחד אתם יכולים לדבר בדיוק על אותו נושא, פשוט מהזווית של הויזואלי. זאת אומרת, מייל אחד יהיה ויזואלי נטו. יום אחרי זה, אותו מייל בדיוק, הוא פשוט יהיה מהצד האנליטי. יום שלישי, אותו מייל בדיוק, אבל הוא פשוט יהיה מהצד הרגש, ומה שיפה, שכל אחד מהמיילים האלו יראה אחרת לגמרי. וזה תכלס, אתם כותבים על אותו דבר. אז ברגע שאתם מבינים את העיקרון הזה, אתם יכולים גם לחסוך ביצירת תוכן. כי לפני שאתם יוצרים תוכן חדש, אתם קודם כל תיצרו את התוכן הזה לסוגי אנשים שונים. ואז בעצם לקחתם אותו תוכן, ופשוט הראיתם אותו בצורה אחרת לגמרי, וגם ככה שכנעתם יותר אנשים. מגניב, נכון? אז זה ככה לגבי זה, ואתם גם תמכרו יותר ככה. אז זה הכל, זה השלוש סוגי הלקוחות, תזכרו, ויזואלי, אודיטורי ורגשי, אומרים את זה בשפת ה-NLP, קינסטטי, ויזואלי ואודיטורי. תזכרו את שלושתם שאתם מדברים עם אנשים, ותכלס, זה לא רק
טיפ שהוא לעסקים, זה גם טיפ ליום יום, שאתם עכשיו מדברים עם אנשים, אפילו עם ההורים שלכם, עם הילדים שלכם, ואתם שמים לב שילד, שהילד שלכם אומר שהוא יותר רואה, או יותר מרגיש, אז מה זה אומר? זה אומר שאתם צריכים לדבר איתו בשפה שונה, וככה תגרמו לו לעשות מה שאתם רוצים. כמו של דבר, אם אהבתם את התוכן הזה, כמו שאמרתי, שמי הראל פיליבן, יועץ עסקי שעוזר למאמנים, יועצים ונותני שירותים, להגיע להכנסה יציבה של 30,000 שקל בחודש, ואם אתם רוצים, או את, או אתה, שאני אעשה את זה בשבילכם גם, אז אתם צריכים לקבוע איתי שיחת ייעוץ, ואם אתה היום עובד בעבודה של 9-5, במרוץ עכברים, ואתה לא מרוצה, ואתה לא מכניס כמה שאתה רוצה, ואתה רוצה לבנות עסק חופש, או שיש לך קהל של לקוחות באינסטגרם, ביוטיוב, בפייסבוק, או whatever, ואתה לא מצליח למכור להם, וזה מתסכל אותך, אז המקום שלך איתנו בשיחה החינמית, שבה אנחנו נבדוק את החוזקות, את החולשות שלך, במה אתה טוב, מה המיקום שלך, שאתה יכול למקם את עצמך בשוק, כדי שהשירות שלך יהיה ייחודי. את כל הדברים האלו אנחנו עושים בשיחת ייעוץ חינמית, שכדי לקבל זכאות אליה, אתה יכול להשאיר מתחת לסרטון הזה שם פרטי פלוס טלפון, או להיכנס לדף עם כל הפרטים שלנו על התוכנית, ובעצם להשאיר שם את הפרטים שלך ולעבור איזה שאלון קצר כדי לראות שזה באמת מתאים בינינו. וכמובן, אם יהיה מקומות, כי כמו שאתה יודע זה חינמי, זה נחטף מהר, אז אנחנו נחזור אליך ונבדוק האם אפשר לעזור לך. והכי חשוב, אל תשכח, תהיה בן אדם שעושה, אל תבזבז את הזמן שצפית בסרטון הזה כדי לא לעשות. זה המחויבות שלך לעשות כלפי עצמך, כלפי המשפחה שלך. וכל יום שאתה לא עושה ואתה לא מקשים את המטרות שלך, אתה רק מתרחק מהם, ואתה מפתח דחיינות שלא מקדמת אותך לשום מקום. אז ככה היום צעד, תעשה, תקים את עסק החלומות שלך, תשיג את עסק החופש שאתה רוצה, את החיים שאתה רוצה, אם זה לטייל בעולם, אם זה יותר חופש כלכלי, אם זה חופש ביטחון כלכלי עבור המשפחה שלך בעתיד, זה לא משנה מה זה מהם, קח צעד היום, כי אם לא תיקח צעד, שום דבר לא הולך להשתנות. אז אנחנו כבר נדבר. ביי.